היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. בדיוק סיימתי לעשות את הגולגולונאז' הזה. איך אצלכם קוראים לתסרוקת הזאת? אני אוהבת לקרוא לזה גולגול, זה שם כזה מצחיק. קמתי עם bad hair day. אמרתי, שיער, אין לי כוח להתעסק איתך, עזוב אותי לנפשי. אוקיי, תגידו לי אם ראיתם המומינים? זה מזכיר לי את התסרוקת של מאיה קטנה מהמומינים. אז היום אני מאיה קטנה, או יותר נכון מיכל הקטנה. כן, לא, פחות. סורי על הקול שלי. אני עדיין טיפה מצוננת והגרון שלי כזה אבל בסדר, נתמודד. יואו, אני חייבת להראות לכם את ההתמכרות האחרונה שלי, שמישהו יעצור אותי, שמישהו יעצור אותי. תגידו לי שאני לא היחידה. אוקיי, מוכנים לזה? טאטרה, כן כן, פופית, אתם לא מבינים, אני וניקיטה פשוט כל הזמן משחקים בזה. כן, אני בגיל 26, אוהבת דברים כאלה. וואלה, אני אוהבת גם סליים, אתם יודעים את זה. כן, תאהבו מה שאתם רוצים, לא משנה מה הגיל שלכם. תחיו את החיים כמו שאתם אוהבים. אני אגיד לכם, זה פשוט כל כך מרגיע. זה מרכז אותי. בהתחלה שראיתי אנשים משחקים בזה, אמרתי כאילו, אני לא מבינה על מה כל ההתלהבות. באמת, אני חייבת לנסות. ואז ניסיתי ומפה לשם, אני מגלה שאני שעה משחקת עם זה. אז אני כן מבינה את ההייפ סביב זה. טוב, עכשיו הזמן לפתוח חבילות ששלחו לי ממש לאחרונה. אז כל החבילות שכאן זה חבילות שהן לבית. אמרתי או לא אמרתי שניקיטה מכור לזה גם? פופיד! רק נכנס הביתה, חזר מהעבודה, ישר משחק עם זה. נראה לי נתחיל מהחבילה שכבר פתחתי, כי לא יכולנו להתאפק, בגלל שזה בעצם המתנה שהבאתי לניקיטה ליום הולדת. זה כמו שאתם רואים כיסא, זה מהאתר שקוראים לו פיוטשר, שהאמת עכשיו עליתי על הקונספט, כאילו פיוטשר, עתיד וצ'ר, כיסא, משחק מילים מגניב. אז זה בעצם הכיסא שניקיטה ממש רצה, והאמת שזה יצא לי בול, כי אני בדיוק רציתי גם לעצמי כיסא עבודה, כי אין לי בכלל. אז אם אתם זוכרים, זה הכיסא עבודה שהיה לניקיטה כל הזמן, יש לו את זה כבר, וואו, שנים. עם הזמן זה פשוט פחות נוח לו, הוא חיפש משהו שיהיה לו יותר נוח בגב, ומשהו שהוא טיפה יותר קטן מהכיסא הזה. אז אני עכשיו אראה לכם את הקטע וידאו שאני וניקיטה הרכבנו את הכיסא, ואיזה כיסא הוא בחר. זה בעצם הכיסא שהרכבנו. אפשר לשבת? כן, תשב. אתה כל הזמן יושב על זה בזמן האחרון, אז כן. מרוצה מהבחירה שלך? חד משמעית, כן. זה הרבה יותר טוב מהכיסא גיימינג שהיה לי. הנה, הוא ליטרלי פה, מה אתה מעליב אותו? מה לעשות? הוא בצד, זהו, נידית אותו. כן, כי הוא לא נוח. טוב, היו לך זמנים יפים, אתה רוצה להיפרד ממנו? ביי ביי. לא, אל תלך. ניקיטה בחר כיסא שחור, בת סופר נעים כזה. הוא רצה גם משענת גב וגם משענת ראש. אז עכשיו ניקיטה יעזור לי לבנות את הכיסא עבודה שלי. האמת שאני ממש מתרגשת, כי זה יושב בתוך הקופסה הרבה זמן, כי חיכיתי לפתוח את זה בוולוג. טוב, אז גם הכיסא שלי נשלח מאתר פיוטשר. האמת אני חייבת להגיד ש... קצת העתקתי מניקיטה. אני מת לראות איך הוא נראה כבר, כי ראיתי בתמונות, אבל תמונות אתם יודעים פחות אפשר לסמוך על זה. כמו שאתם רואים, הדברים שבחרתי למשרד זה שחור לבן, חייב צבע שישבור את זה, יביא קצת צבעוניות לחדר עבודה שאני בקרוב צריכה כבר לעצב. וואו, עברה שנה. נכון. יאללה, כבר בואי נפתח. יאללה מיכל. אתה יודע מה חשבתי עכשיו? מה? זה הדבר האחרון שחיכיתי לו לחדר עבודה כדי להתחיל לעצב. הרי חדר עבודה חייב כיסא. נכון. אומייגאד! אז כמו שאתם רואים, הלכתי על צבע תכלת עתיק. אז אלו כל החלקים, ועכשיו נתחיל להרכיב את זה. אין, ניקיטה? הוא בובה בנאי, באמת. כל דבר הוא יודע להרכיב. מצאתי את גבר חלומותיי. זה השלב שאתה אומר גם אני. אני בטוח מצאתי, אבל לא גבר חלומותיי. אשת חלומותיך. ניקיטה בנאי, מצליח לתקן, ניקי בנאי. כן, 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 כן. בוא נגיד שניקיטה בגן היה מאלה שהרכיבו, מאלה שלקחו את הצורה ושמו במקום הנכון. עם הזמן, אולי אני ארכיב לך עוד גם הכיסאות. אולי תרכיב גם לילדים שלנו. איפה הם אגב? מה? הנה, אל תפגע בדובי. כמעט, עוד טיפה לשם. מוש, מוש, מוש.
איך מוש? זהו, בום! יפה! איך זה? נוח. יו, האמת שזה הרבה יותר יפה. ככה, בלי המשענת ראש. את בטוחה? לא יודעת. וואו, ככה זה נראה כמו כיסא של משרד, של כאילו מישהו חשוב, נכון? נכון. וואי, תגידו לי, איך אתם יותר אוהבים את זה? עם המשענת ראש או בלי המשענת ראש? וואו, נוח. וואי. מוש מוש. ניקיטה מסיעה אותי. ולשולחן. וואי, האמת שזה ממש יפה הצבע הזה ביחד עם הלבן והשחור והעץ. את יכולה להרים להורים את הידיעות. פשוט שלי, נגיד לא, הידיעות לא מתכווננות. אבל זה מתכוונן אצלי. מגניב. לדוגמה. יפה. סגרתי לעצמי על האצבע. אני אשים לכם כישורים של הכיסאות. חבילה האחרונה. אז שם כשלחו לי את השואב אבק החדש שלהם, ואני ממש מתרגשת כי שמעתי המון דברים טובים עליו, ואני מתה לנסות בעצמי לראות אם הוא באמת טוב. אז תכלס קנינו כבר שואב אבק שעברנו לגור כאן. הוא כאילו שוכב על הרצפה. אני אישית לא כל כך אוהבת כל הזמן להרים אותו ולהתעסק עם זה. כן חיפשנו משהו שהוא כמו מטטק, אז לדגם הזה קוראים זירו אם. אז ככה זה נראה. אז יש כאן כל מיני מברשות, כל מברשת משמשת לשימוש אחר בעצם. זה מה שראיתי שיש רק להם. אז זה בעצם מונע הסתבכות של השיער בתוך המברשת. יש כאן את המטען, זה עמות. ממה שהבנתי, עמות מתקפל, ככה שאני לא צריכה להתכופף. אני חייבת להגיד שאני בחיים שלי לא חשבתי שאני אתלהב משואב אבק. עד שעברתי לגור בדירה משלי, אני פתאום כאילו מתלהבת ממלא דברים של מבוגרים. אני מתלהבת מכלים למטבח. וכאן יש בעצם את המברשת ניקוי, וגם כאן. כאן יש את הסוללות, ופה אני מחברת אותה לשואב. בבית של הסוללה יש מקום לשתי סוללות, ואז אני בעצם מושיבה את זה ככה, זה נראה כמו מכונית. השואב עצמו. סידרתי את כל החלקים, ועכשיו נתחיל להרכיב את זה. יאללה. יש לנו שתי סוללות. כן. וככה אם נגיד סוללה אחת נגמרת, אז יש לנו את השנייה שכבר טעונה. ואז ככה אפשר כאילו לשאוב בלי הפסקה. זה ממש פשוט, אני פשוט מכניס את המוט, וזהו. יש לי כבר שואב אבק, פה אנחנו כבר יכולים לבחור. זה כל ההרכבה. וואלה. לוחצים, מקפלים, ועומד. וואי, מגניב! ואז ככה אפשר להעמיד אותו בכל מקום. אפשר להשתמש בזה ככה, אבל אפשר גם להשתמש בזה כאילו בצורה קטנה יותר. אז מחברת? מחברת. ואז ככה אפשר כאילו להגיע למעלה. ככה זה נראה, ו... איזה פול! ניקיטה הוא זה שבדרך כלל שואב את האבק, אני מנקה את הרצפה. עכשיו אתה תחווה את דעתך. אני ממש חיכיתי לזה. זה מאוד נוח. לא צריך לחבר את זה לחשמל. נכון. לא צריך עכשיו, סיימתי בחדר הזה, עכשיו ללכת לנתק, ללכת לחבר את זה בחדר אחר. ניקיטה שואב! טה טה טה! היי קיריל! זה נוסע לבד, אני רק הולך אחריו. וואלה! יו, זה אשכרה מתקפל. החלק הזה כבד, אבל זה פחות כבד מהשואב אבק שיש לנו. תראו את כל האבק! איך! הם הביאו לי קוד קופון למי שירצה לקנות. הוא מקנה לכם 10% של הנחה, פשוט תכתבו מיכל באנגלית. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אז אנחנו עכשיו מכינים... משה בטבע. וואי, הייתי אוכלת את זה כשהייתי ילדה קטנה. יש לזה עוד שם? אצלנו קוראים לזה נקניקי בבצק. איך אומרים את זה ברוסית? ברוסית אומרים את זה... סוסיסקה פטיסטה. עדיף משה בטבע. כי אני לא צריך להגיד את זה. סוסיסקה וסקה. נו, בבקשה, איך אמרת? סוסיסקה. סוסיסקה. ו? ו? טיסטה. טיסטה. סוסיסקה טיסטה. לא משנה. אם הצלחתם לומר את זה, תכתבו לי בתגובות. ואם אתם במילא יודעים רוסית, אז כיף לכם. הלוואי עליי. מה זה הלוואי עליי, מיכל? את יכולה ללכת ללמוד רוסית, אבל את עצלנית. יום אחד אני אלמד, אל תדאג. מה שכן, הילדים שלנו ידעו רוסית, כי ניקיטה ילמד אותם. כאילו, ניקיטה רוצה לדבר איתם גם ברוסית וגם בעברית. מן הסתם שהשפה שהם יותר ישלטו בה יהיה עברית. נכון. אבל... אולי אנגלית. לכו תדעו. לא יודעת, תלוי בהם. תאר לך, הם מדברים איתי כזה, אמא,
פריבייט, נה נה נה, ואני כזה, מה אמרתם? לכו לאבא. כאילו הם משלבים כזה עברית ורוסית. וואי, אתה תוכל לשלב איתם, אני לא אוכל. אני אוכל לעשות להם רק שילוב של אנגלית ועברית, כזה, אמא, הלו, how are you? ואני כזה, good, good. תודה רבה. בכל מקרה, ניקיטה עכשיו הכין לנו את הבצק. הוא לא רק בנאי, הוא גם שף. אין, אני אומרת לך, אתה איש אשכולות. הוא יודע לעשות הכל. הוא יודע לבשל, הוא יודע לשטוף כלים. כשאת רוצה שאני אשטוף כלים, אז את כזה, הוא יודע לעשות את זה טוב מאוד, הכי טוב מכולם, ולא תאמינו, הוא גם יראה לכם את זה. כן, אני סוג של רמזתי לו, למרות שתכלס, אתה עושה את רוב העבודה במשה בטבע, אז אני אשטוף כלים, ייי. לילה טוב, ניפגש עוד שעה. הללויה, לאחר שעה, ככה זה נראה, כמו שאתם רואים, זה תפח. טוב, ניקיטה מוסיף שמן, ככה שזה לא ידבק לנו לידיים. אבל קצת מזכיר לי את המופלטה. נו, נחתוך אותו לחתיכות זהות. סרט אימה. בכללי יש כאלה סכינים מפלסטיק שעושים את זה ממש טוב. כאילו, לחתוך בצק. בצק? בצק. בצק זה שם מעולה. רטיום, בצק. אמא, אמא, תראי מה הבאתי. מה ביקשתי לך להביא בצק? הבאתי בצק. 1001, בדיחות גרועות של ניקיטה. תרשמו לקורס. רק עכשיו, הקורס במיליון שקלים. כל כך זול, וואו. 10 הראשונים, נותן להם קופון. של 1.5 שקל. השלב הבא, אנחנו לוקחים את הכדור שלנו ומתחילים להפוך אותו לנקניקיה. מערוך? כן. ומשטיחים. לוקחים לנקניקיה. וואי, לא ידעתי שעושים את זה ככה, האמת. כאילו כמו תינוק כזה שנמצא בתוך הריסה. ביי ביי, משה בטבע. עוד מעט נאכל אותך. יאללה, מיכל, תראי לנו מה זה. אוקיי, לוקחת את הכדור ועושה ג'אגלינג. הופכת אותו לזחל. זה ממש מזכיר לי, כשהייתי ילדה קטנה, הייתי משחקת עם פלסטלינה, אז ככה הייתי עושה, נחשים. ולוקחת ו... מוחצת. מוחצת לזה את החיים. יאללה, מיכל, נקניקיה. אוקיי. ו... איך אתה עשית את זה? לא, אבל את צריכה להתחיל מלמעלה. ולעשות אותו ברחצון כזה. הבנתי. איך תמיד שלך נראה יפה, ושלי נראה מכוער. רגע, מיכל, אתה צריך לעשות מחדש. לא, לא, אני לא עשיתי טוב. ניקיטה ממש מדויק, ויודע לצייר, ו... לא, לצייר אני לא יודע. וואלה. תשמע, זה הכי טוב שאני יכולה לעשות. נתנצל. זה יהיה טעים, אני בטוח. בסופו של דבר, זהו, אפשר לאכול את זה. זה מה שחשוב. לא משנה, מכוער, יפה, נראה כמו קפה. עכשיו ניקיטה ישבור ביצה, אז רק את הצהוב הוא לוקח. קבלו, נכון, המקציף הידני הזה משי-אין, אז ככה משתמשים בו. כאילו דוחפים, ואז זה מערבב, אומייגאד! כן, זה עובד ממש טוב. אני אעשה לכם קישור, תראו, זה עשה את זה יותר טוב ממני. והוא לוקח את המברשת, ומתחיל למרוח ככה יפה, לפנק. כדי שיהיה צבע גם אחר כך. כן. ולטוסטר אובן. לכמה זמן? 25 דקות, חצי שעה, 180-170 מעלות. אש על הגולש. זה מוכן! תראו איך זה גדל. זה נראה כל כך יפה. אוקיי, עכשיו אנחנו נאכל את זה. לחיים. לא וואו, הבצק קשה מדי. אבל סך הכל זה טעים, וואלה, אני אוכל עוד אפילו. ככה זה נראה מבפנים. איך אהבת, קירי? בסדר, הוא אומר הבצק כי... טוב, שכחתי לסיים את הוולוג. בכל מקרה, אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. אם בא לכם לפרגן בלייק, אני אשמח. כדי שאני יודע שהגעתם עד סוף הוולוג, תגיבו מה אתם אוהבים לשתות. אני שותה קפה קר, כמה צפוי. פינת הדבר הטוב. הפעם של חן אשר. סיימתי שנת לימודים של כיתה זין. איזה כיף לכם. אני שמעתי שעכשיו סיימתם ללמוד ואתם יוצאים לחופש הגדול, כן? או שלא כולם? אני לא יודעת, אני כבר לא זוכרת. אל תשכחו לחייך, כמובן. שיהיה לכם יום נפלא. ביי.